ו4, פה יש איזה 50 דפים בסוף. רגע. מה כמה? למה כמה? זו ההזדמנות לצלם אתכם וזה עליתי. כל שטויות מזה, כלום. ושתיים, ושלוש, וארבע. גרוס, אתה מסתיר כל הפרק. זה אחד. יכול לרדת. אני יורד. יאללה, צלם כבר. צריך להביא את אחד הנכדים. טוב, נניח. זה צילמתי? מה כן? זה לא צילמתי. יאללה, יום. ציון ירן, ואיך ירן? טוב. גמרנו. עכשיו יש לי פה איזה 34 דפים. כינור ואתי אבוא, מה עשיתם בפה? להופעה אחרת. בשביל 5-13, גרעין יובל חוגג 70. אל תגיד לי מה לעשות. אני אוציא אותך החוצה, בוא נראה. קהל נכבד, צעירים, אני לא רואה פה, נוער, לא בנמצא, זקנים ותשושים למכביר. התכנסנו בפינת חמד זו לאחר נתק של כ-50 שנה לרגל 70 שנה להיווסדותנו. כאשר אני מביט סביבי ורואה את הפרצופים חרושי הקמטים, הבלתי סימטריים, עתירי הפלולות והעתיקים והמבט הבוהה, אני תוהה איך הסתובב גלגל ההיסטוריה בתפנית מדהימה לאחור, וכיצד הגעתי דרך מנהרת הזמן למסיבת בלהות זו עם הוריי, דודיי, סביי ושאר שארי בשר קדמונים, שזה מכבר הבשר נשל מהם, שהגיעו לטובת יום הולדתי הישר מתוך האופל שמעבר לריח חושך, ואף הספיקו להחליף ברגע האחרון את אחיכיהם בבגדי חמודות. כל הכבוד. רק לאחר שהבחנתי במראה כי הקשיש הבלתי מוכר והמחייך לעברי והעונד על דש חולצתו קודם דש את השם מאוד מוכר, ידעתי כי הפעם אכלתי אותה. האמת היא, אני לא מבין לשמה כנס וכל הטרס מסביבו. זו עוד פעם, תחליף לנו, מה אתה נותן לי ציוד מתקופת ההוגה?